אבא, אתה חייב להיזכר, אחרת תיקחו אותי ממך. נו, אבא. אני לא אבא שלך, אני אמא. תגידי, אמא, אמא, אמא. לילי, תעצמי את העיניים ותנסי להיזכר. קוראים לך לילי סיירוס. מה זה המקום המוזר הזה? מי זה הקופיה? מה זה כנראה שהיא גר פה? לילי זה אבא, אבל הוא נפל במשהו שהשתבש לו בראש. לילי, אני הולך להרוס לנו כמה חלוקים למלדיבים, אה? ביי, אהובי. אלן, אלעד חן מהרווחה, תגידו, זה האוכל בבית? זה עצמו, תסתכל על מקרי ריק. אומייגאד, שלא נוצרים עכשיו נזכרתי. אני צריכה לנסוע לירח ואשים האובלים בלי עוזי ולא הרסתי מזוודה. חוטיני או ביקיני, מה לקחת? אלוהים, בבקשה, תעשה משהו שיזכיר לו שהוא אבא שלי.